תודה חבר, כתבה ריקי זקן. אני זוכר לך איך שהיית חבר טוב. הייתי עצוב, נשארת קרוב. לא היה אכפת לך, אני זוכר לך. לא ויתרת, עודדת, נשארת. אני זוכר לך איך שהיית חבר טוב. דאגת, באת, ניסית להצחיק. הכרת בעצבותי, לא הרשית להדחיק. דיברת איתי ברגעים בהם שתקתי, ברגעים בהם שמרתי. אני זוכר לך את החיבוק שלך. תודה שחלקת איתי רגע אחר. תודה שאתה חבר.